שלום לכם, גם הסרטון הזה עוסק בנושא באופטיקה גיאומטרית. אנחנו ננסה להבין מדוע אנחנו עושים שקיעות כשאנחנו עומדים ליד בריכה ומנסים לאמוד את העומק של הבריכה. עכשיו, בריכה לא יכולתי להביא לכאן, אבל הבאתי כוס מים. הנה אתם רואים, כוס מים ובתוכה מטבע של 10 אגורות, וליד הכוס על השולחן עוד מטבע זהה. ככה זה נראה מהצד, ומלמעלה זה נראה ככה. אם מסתכלים על זה בעיניים ולא במצלמה, אז רואים בצורה די ברורה שהמטבע הזה נראה יותר קרוב לפני המים מאשר העומק האמיתי של הכוס. עכשיו, בשביל לראות עומק, או בכלל בשביל ראייה תלת-ממדית, אתם יודעים שצריך שתי עיניים. זה מה שמאפשר לנו לראות בשלושה ממדים, או לעמוד עומק למשל. עכשיו, מצלמה, מה לעשות? זה עד השעה אחת, זה כאילו עין אחת, אז התופעה היא לא נורא בולטת כאן בצילום הזה, אבל אפשר בכל זאת להמחיש אותה. הוספתי עיגול אדום, מעגל אדום שמקיף את המטבע הימני, ומעגל בדיוק באותו גודל שמתי על המטבע השמאלי. אתם רואים שבצד שמאל יש שוליים של המטבע, זאת אומרת המעגל האדום הוא קטן מדי, המטבע גדול יותר, כאילו הוא קרוב יותר. עכשיו, כדי להבין את התופעה הזאת יותר לעומק, נעבור להדמיה ממוחשבת. בהדמיה רואים פנס שנמצא בתוך מים. אתם רואים שהמסך מפוצל לשני חצאים, החלק העליון אוויר, החלק התחתון מים, מקדם שבירה 1.33. הפנס הזה הוא בעצם מעין פנס לייזר, אתם רואים שהוא משדר אלומה צרה או קרן אם תרצו, עכשיו בזווית פגיעה של 0 מעלות יחסית למשטח הגבול, והקרן הזאת היא עוברת את המשטח כמובן ללא שבירה, ואני מניח שלמעלה פה נמצא הצופה שלי שמנסה לאמוד את העומק של הפנס הזה. עכשיו אתם יכולים להגיד שאם הקרן הזאת לא עוברת שום שבירה, למה בכלל שתהיה איזושהי השפעה? למה בכלל יהיה עומק מדומה שונה מהעומק האמיתי של הפנס הזה, אם לאור הזה לא קורה שום דבר במעבר ממים לאוויר? אבל העניין הוא כזה שצופה או מצלמה או כל מכשיר אופטי לא יוצרים דמות באמצעות קרן אחת בלבד. בשביל למקם דמות ולחשב את הגודל שלה, צריך תמיד יותר מקרן אחת, צריך לפחות אלומה צרה של קרניים שיוצאות מהעצם, וצריך לראות איפה הן נחתכות או איפה שהרחות שלהן נחתכות. אז מה שנעשה כאן, אנחנו נסמן כרגע את הקרן היוצאת מהמים, הקרן הנשפרת, לא נשפרת, באמצעות קרן ירוקה שאני אשים פה. זה מסמן לי את הקרן הנשפרת. ואחר כך אני מטה קצת את הפנס שלי, אני קצת מסובב אותו, לא הרבה. ושוב פעם אני בודק את הקרן הנשפרת, אני שם עליה גם כן קרן ירוקה, בשביל לסמן את המקום שלה. הנה, אני פשוט מנסה לשחזר את הכיוון של הקרן הנשפרת, אני מצובע גם פה בירוק. ושוב אני מסובב את הפנס שלי, ועכשיו פעם שלישית אני מסמן כאן את הקרן הנשפרת. פחות או יותר ככה, אני צובע אותה בירוק. והנה אני מזיז את המקור אור שלי קצת הצידה, ואתם עכשיו רואים ששלוש הקרניים הנשפרות שיוצאות מהמים, הערכות שלהן נחתכות בדיוק די טוב בנקודה אחת, ככה שהייתי אומר שהעומק הזה בין פני המים לבין נקודת החיתוך הזאת, זה בעצם יכול להיות העומק המדומה של הפנס שלי, בשביל צופה שנמצא פה מלמעלה. עכשיו אני רק רוצה להראות לכם שהחגיגה הזאת נגמרת מהר מאוד, אני עכשיו מטה את הפנס שלי בזווית קצת יותר גדולה. שוב פעם אני מסמן את כיוון הקרן הנשפרת, כאן נקודה אחת וכאן השנייה, ואתם רואים שעבור זווית גדולה יותר, הקרניים האלה בכלל כבר לא נחתכות באותה נקודה. אני מטה קצת את הפנס שלי הצידה. אתם רואים שהקרן הנשפרת בשביל זווית פגיעה גדולה יחסית, היא בכלל לא נחתכת עם הקרניים האחרות באותה נקודה, אלא במקום אחר בכלל. וגם לא על הציר, על האנך הזה, אלא הצידה מהאנך. זאת אומרת, נקודת החיתוך היחידה הזאת היא מתקבלת כנראה רק אם אני לא מגזים עם הזווית, אם אני בעצם משתמש רק בקרניים שהן קרובות לאנך. אחרי שחקרנו את התופעה בהדמיה ממוחשבת, לא יהיה מנוס ונצטרך להתעסק עם המתמטיקה של הבעיה. ולצורך זה אנחנו נעבור עכשיו לתוכנת ג'אוג'ברה. אתם רואים כאן בג'אוג'ברה את הסיטואציה
כאן האזור הכחול זה כמובן מים, מעל המים אוויר. על קרקעית המים יש לי את מקור האור שלי E, ומשם יוצאות קרניים, אחת יוצאת בזווית פגיעה 0, היא פוגעת במשטח הגבול ולא נשברת, ואחת יוצאת באיזושהי זווית והיא פוגעת בזווית אלפא בענך למשטח הגבול ונשברת לזווית בטא. וכמובן שבין אלפא ובטא יש קשר דרך חוק השבירה. הקשר, כפי שאתם יודעים, הוא N כפול סינוס אלפא שווה לסינוס בטא. זה חוק סנל, חוק השבירה. מה שמעניין אותי עכשיו זה האם הערכות של הקרניים האלה, של הקרניים הנשברות, כאשר הזווית אלפא לא גדולה מדי, אם כל הערכות האלה הם נחתכות באותה הנקודה, פה על הענך, ואם כן, איפה הנקודה הזאת, הנקודת החיתוך הזאת. עכשיו נחליף שקף, אני כאן הוספתי קצת פרטים. את זווית השבירה, בטא, אנחנו רואים כאן עוד פעם. הזווית ליד G והזווית ליד I, זוויות מתאימות ליד מקבילים, שני האנכים האלה הם כמובן קווים מקבילים. והזווית אלפא פה מופיעה כאן עוד פעם, אלה זוויות מתחלפות. אז זווית הפגיעה מופיעה כאן בשני המקומות האלה. את המחק בין M ו-G הגדרתי כ-H-tag, זה בדיוק נקודת החיתוך בין הקרן הנשברת או הרחתה והענך, הקרן האנכית. H-tag הייתי קורא לו העומק המדומה. והעומק האמיתי מ-M ל-L מסומן כאן בצד. וכמובן שמעניין אותי בכמה H-tag יותר קטן מ-H. ועכשיו כל מה שצריך לעשות זה לעשות קצת גיאומטריה ולראות מה יוצא מזה. אז אנחנו עכשיו נצטרך קצת לכתוב כמה יחסים גיאומטריים. אני יכול קודם כל לכתוב את טנגנס בטא. טנגנס בטא זה x חלקי h-tag, הצלע ממול חלקי הצלע ליד. זה x חלקי h-tag. ומכאן אני יכול כבר להוציא את היחס הראשון שמעניין אותנו, h-tag שווה ל-x חלקי טנגנס בטא. באותה צורה אני יכול למצוא את טנגנס אלפא. טנגנס אלפא זה הצלע ממול זה x חלקי, עכשיו לא h-tag אלא כל ה-h הזה. אוקיי? אז טנגנס אלפא שווה ל-x חלקי h. מכאן המשוואה השנייה שלנו, h שווה ל-x חלקי טנגנס אלפא. ועכשיו אני מחשב את מה שמעניין אותי, אני מחשב את h-tag חלקי h, היחס בין שני הגדלים. אז רק צריך להציב, אז יש כאן שבר גדול, x חלקי טנגנס בטא, זה בא מ-h-tag, ועכשיו צריך לחלק ב-h, הנה זה ה-h, אז אני מחלק ב-x, חלקי טנגנס אלפא במכנה, זה עולה למעלה למונה. ועכשיו אתם רואים שה-x מצטמצם פה במשוואה הזאת. ואני מקבל שה-h-tag חלקי h שווה לטנגנס אלפא חלקי טנגנס בטא. ואני טוען עכשיו שבשביל זוויות קטנות, טנגנס אלפא וטנגנס בטא זה בערך אותו דבר כמו סינוס אלפא חלקי סינוס בטא. אני תכף אראה לכם את זה, אני עכשיו לא מוכיח את זה כי זה קצת מפריע באמצע רצף, אבל אני תכף אראה לכם את זה שבשביל זוויות קטנות, טנגנס אלפא וסינוס אלפא זה כמעט אותו דבר. ועכשיו אני משתמש כאן בחוק השבירה. אני משתמש בזה ש-N כפול סינוס אלפא שווה לסינוס בטא. אז היחס הזה יוצא ל-1 חלקי N. אני כותב את זה עוד פעם פה למעלה בצד שמאל, אז h-tag חלקי h יצא לי 1 חלקי n בקירוב, צריך להגיד, בקירוב עבור זוויות קטנות, במידה והקירוב הזה הוא נכון. הנה התוצאה הסופית שלנו, שהעומק המדומה עומד בפרופורציה לעומק האמיתי כמו 1 חלקי מקדם השבירה. ועכשיו אני עוד חייב לכם הוכחה שטנגנס אלפא וסינוס אלפא הם אותו דבר בשביל
זוויות קטנות, אז עכשיו זה לא ממש הוכחה, אלא יותר הדגמה. כאן ציירתי משולש בג'אוג'ברה, ואתם רואים שיש לכם פה את הזווית אלפא, והסינוס אלפא כתוב כאן, והטנגנס אלפא כתוב כאן. אתם יודעים איך מחשבים סינוס אלפא, זה הצלע ממול חלקי היתר, זה הסינוס אלפא, וטנגנס אלפא זה הצלע ממול חלקי הצלע ליד. עכשיו מה שאני עושה, אני שמתי כאן את הנקודה C למעלה, ואתם רואים שיש הבדל בהחלט בין סינוס אלפא וטנגנס אלפא, אז הביתי 41 וקצת מעלות, אז 0.66, 0.88, אני עכשיו מוריד את הנקודה C למטה, ואתם רואים שההפרש כבר פחות גדול, אז הביתי עכשיו 20 מעלות, אני יורד עוד קצת למטה, וההפרש הוא קטן עוד יותר, 7 מעלות, ואם אני יורד ממש לזוויות קטנות, אז בכלל אתם רואים שבדיוק התצוגה כאן אין יותר הבדל בין סינוס אלפא וטנגנס אלפא. הסיבה היא כמובן שאם הזווית אלפא מאוד קטנה, אז הצלע ליד הזווית והיתר אין ביניהם הבדל גדול מבחינת אורך. למדנו שאם אנחנו עומדים ליד מיכל עם נוזל מסוים שיש לו מקדם שבירה N, אנחנו מעריכים את העומק של חפצים שנמצאים בתוך הנוזל, את העומק המדומה שלהם כ-H-TAG, שעומד ביחס לעומק האמיתי שלהם כמו אחד חלקי מקדם השבירה. במקרה של מים למשל, מקדם השבירה הוא בקירוב די טוב 4/3, אז היחס יוצא 3/4. זאת אומרת, אם אנחנו עומדים ליד בריכה ומנסים לאמוד מהו העומק של הבריכה, אנחנו רואים את קרקעית הבריכה ב3/4 מהעומק האמיתי שלה. למדנו בסרטון הזה על תופעת העומק המדומה, ואפילו נתנו לה טיפול מתמטי, ובפעם הבאה שתהיו בבריכה, שימו לב לתופעה הזאת. שלום ולהתראות.